חברים, אז ברוכים הבאים לעוד ערב וובינר בפיפל ביז. נמצאים איתנו היזמים של חברת ברייניז וגם אברי גלעד שהצטרף. אה, ניתן לו להציג את עצמו ולתת פה דברי פתיחה ואחרי זה נמשיך במצגת וכל הדברים. יופי, שלום חברים. כמה באו בסוף? כרגע אנחנו 56 יפה, וממשיכים להגיע. יפה. אז ערב טוב, תודה רבה ששעיתם להזמנה שלי ברשתות ובאתם לשמוע על הפיתוח הנהדר הזה שנקרא Brain Station, או איך שאני מעדיף לקרוא לו, תחנת מוח. לא יודע אם צפיתם אתמול, אני לא רואה אתכם אז אני לא יכול לדעת אפילו אם אתם מהנהנים. אם צפיתם אתמול בתוכנית של שרקי ושלי בלילה, שם אירחנו את שר החינוך לשעבר שי פירון, ואחד הדברים הראשונים שהוא אמר, הכיתה מתה, אין יותר טעם בכיתה, ואנחנו יודעים את זה כבר כמה שנים שהכיתה מתה, וכשפנו אליי אנשי ברייניז לפני כמה שנים וביקשו ממני להצטרף לפרויקט הזה, ראיתי את האפשרויות האדירות שהמוצר הזה, או הפיתוח הזה, או השולחן הזה בעצם, יש בו לכל הגילאים, מגן הילדים ועד לדיור מוגן ואנשים באמת בפאתי הגיל השלישי והגיל הרביעי. תכף אני אראה לכם סרטון שבו תוכלו פחות או יותר להתרשם, אבל קודם אני רוצה לתאר לכם על מה אנחנו מדברים במילים, בסדר? יופי. אז בעצם Brain Station, תחנת מוח, זה שולחן, שולחן שכולו עשוי מסך מגע. זה שולחן שיושבים סביבו 4 אנשים, יש מסך גדול, אינטראקטיבי ביניהם, שלכל אחד יש חלק מהמסך שהוא שלו. ועל החלק הזה של המסך עושים כל מיני פעולות. אפשר לשחק משחקים לבד וביחד, כמו למשל קלפים, רמי קוב, זיכרון, כל מיני דברים כאלה. אפשר גם ללמוד, שזה מה שעושים בדרך כלל, לומדים את כל מקצועות הלימוד בדרכים אינטראקטיביות חדשות מהממות, אבל לא רק עושים את זה על המסך, אלא על המסך שמים גם חפצים אמיתיים, מדעי זווית ומציירים עם טושים. זה משהו שהוא יותר, הייתי אומר היום, בשפה של היום, אימרסיבי, למרות שזה לא בדיוק מדויק, אבל אני אוהב את המילה הזאת. אז הילדים יושבים ביחד, אם אנחנו מדברים כרגע על ילדים, הם לומדים ביחד את השיעור מהשולחן, ולא רק שכיף להם ותנסו להקים אותם מללמוד על השולחן, אלא שבזמן הזה המורה או המורה מקבלים את כל הנתונים של הילד, מה הוא יודע, במה הוא מתקשה, כמה הוא מהיר, כמה הוא דיסלקט, כמה הוא כל דבר. וזה בעצם מייתר את כל שיטת הבחינות שהולכת לעבור מן העולם, מכיוון שהמורה ידע בזמן אמת כל הזמן מה מצבו של כל ילד בצורה משחקית. אחד הדברים שזה מחזיר לעולם זה את הלמידה המשותפת. לא כל ילד לומד לבד, לא 2 עוינים ליד שולחן, אלא לומדים בקבוצה, 4 עושים משימות ביחד, כמו שבישיבות לומדים בחברותה, שזה דבר שעובד מאוד מאוד, אז גם פה לומדים בחברותה, כולם ביחד וכל אחד לחוד. חוויה מהממת, הבנות שלי התנסו בדבר הזה, זה היה בדיוק, זה היה לפני כמה ימים, קיבלתי את הגרסה החדשה של השולחן, בדיוק הילדה באה מבית ספר עם בעיה בגיאומטריה, בחישוב שטח משולש, אז היזמים פתחו לה מיד את חישוב שטח משולש בשולחן, ותוך 2 דקות היא אמרה, קלטתי, ובזה זה נגמר. אבל הילדים, למרות שהם באמת העתיד וכל זה, הם חצי מהסיפור. הסיפור האמיתי הוא עם הזקנים. כי היום מה עושים מבוגרים שנגיד גרים בדיור מוגן או שנפגשים, מה הם עושים? הם מדברים, משחקים קצת קלפים. פה יש לנו מערכת שכל פעם מכילה 4 אנשים שמשחקים משחקי זיכרון, שימור קוגניציה, חידוני טריוויה נהדרים, כל מיני משימות שמאפשרות להם גם להיות ביחד, לדבר, לקשקש, וגם כל הזמן לעשות דברים. אנחנו יודעים מהיחידות שנמכרו כבר דיורים מוגנים ולמרכזי קשיש, שהאוכלוסין שם מסרבים לקום מהשולחן. זה פשוט דבר ממש ממש נהדר. אז עכשיו, אחרי שהבנו פחות או יותר מה הרוח, וגם אני אגיד עוד מילה אחת שהמוצר הוא כבר קיים, הוא מיוצר, הוא נמכר,
לא במספרים גדולים, אנחנו בשביל זה צריכים השקעה כדי לעלות בתפוקה, אבל הוא כבר נמכר, עיריית ירושלים הזמינה איזה 20 חתיכות, כל מיני מקומות כבר מגלים את הדבר הזה ולוקחים אותו ומאוד מאוד נהנים. ותוך כדי כך ממשיך פיתוח של תכנים לתוך ה-brain station הזה, תחנת המוח. אז קבלו בבקשה סרטון של 1:40 נדמה לי, שבו גם תראו את הכלה לפני שאתם מתחתנים, בבקשה. הכירו את השולחן החכם של ברייניז, ה-Brain Station. תוכנן במיוחד לקהילה המודרנית, השולחן מעודד אינטראקציה חברתית, שמירה על קוגניציה וכיף, והכל בפלטפורמה חדשנית אחת. הפלטפורמה שלנו משרתת עד 4 משתמשים, ומעודדת כל תלמיד לחקור ולתרגל את חומרי הלימוד בקצב האישי שלו. עם מגוון רחב של פעילויות, כולל משחקי חשיבה, לימוד שפות, קואורדינציה, מוזיקה ועוד, ה-Brain Station מסייע לשמור על תפקודים קוגניטיביים, מחדד את המחשבה ומוסיף שמחה לחיי היומיום. הפלטפורמה שלנו חוצה את המחסום הדיגיטלי, ומאפשרת לתלמידים לכתוב ולצייר על גבי השולחן, ואפילו לקיים אינטראקציה עם אובייקטים מוחשיים למסע למידה הוליסטי מרתק. על ידי הצבת הלמידה הרגשית-חברתית בחזית, אנו מטפחים את רוח שיתוף הפעולה בין התלמידים. השולחן החכם אוסף ומנתח נתוני משתמשים, מספק דוחות מותאמים אישית, ותורם לזיהוי מוקדם של ירידה קוגניטיבית. בנוסף, אנו מציגים כלי ליצירת תוכן על ידי המשתמשים, לגמישות מרבית, ותומכים ביצירת קהילת משתמשים פעילה. התקדמו איתנו אל חוויית הלימוד של המחר. Brain Station. עתיד החינוך כבר כאן. בדיוק, זה עתיד החינוך, מכיוון שלקחוץ 45 ילדים, 42 ילדים בתוך כיתה, שמקשיבה למורה שאין לו כריזמה, אין לו ידע, והוא 3 דורות מאחורה, זה לא עובד, וזה יתפוצץ בקרוב לכולנו בפרצוף, ככה לפחות אני מקווה. אז סיכום, מדובר במוצר שיש לו פוטנציאל למכור בהרבה ברחבי כל העולם. בארץ אנחנו כבר מוכרים, בחוץ לארץ יש משאים ומתנים. אנחנו צריכים משקיעים, למה? כי אנחנו צריכים להעלות את רמת השיווק, להתחיל לייצר באז סביב הדבר הזה, והעניין עולה כסף. אנחנו לא צריכים המון כסף, כי המוצר כבר קיים ויש מפעל שמייצר אותו, אבל אנחנו צריכים כסף ואנחנו מאפשרים לכל אחד ואחת מכם, אם אתם רוצים להצטרף אלינו כמשקיעים, להצטרף גם בסכום השקעה ממש זעום של 1.20 שקל. לא, אבל תכף יגידו לכם מה הסכום המדויק. אני מחזיק מדייניות בחברה הזאת כבר 3 שנים, אולי 4, ואני יודע בוודאות שיבוא היום, והוא לא רחוק, 2, 3, 5, שהדבר הזה יעשה בשבילי גם הרבה כסף, וגם שינוי אדיר בעולם, ויקדם את החינוך ואת החברות בצורה מדהימה. אז תודה רבה לכם על הזמן שלכם, אני צריך לנסוע לירושלים, לפגוש את שרקי, אז אני משאיר אתכם בידיו של יפתח, המנכ"ל של ברייניז. יפתח, אתה שם? תודה אברי. תודה רבה, אבי. אני רק אתן עוד איזה ככה הערה קטנה לפני שמתחילים. אז קודם כל הוובינר מוקלט, הוא יעלה לעמוד הגיוס. צירפתי גם בצ'אט לינק לעמוד ההשקעה, ככה שתוכלו להיכנס ולהתרשם. ניתן להשקיע דרך הלינק, או בהעברה בנקאית או באשראי. בעצם תירשמו כבעלי מניות בסוף הגיוס. השקעה המינימלית היא החל מ-3,700 שקלים. אתם יכולים להזיז כזה את זה שמאלה ולהשקיע 3,763 שקלים, זה המינימום. אנחנו לא ניכנס כאן יותר מדי לנתונים פיננסיים, כל המידע הזה מופיע בקמפיין, שווי החברה, דוחות, הכנסות, לחברה הזאת יש הכנסות, הכל מופיע בעמוד הקמפיין. יפתח יעביר מצגת, בסופה תוכלו לשאול שאלות בצ'אט, אתם יכולים להשיב לי כבר עכשיו בצ'אט שאלות, ואני אשאל בעצם בסוף המצגת של יפתח. זה יפתח, הבמה שלך. טוב, תודה רבה. ערב טוב לכולם, שמי יפתח גב, ואני המנכ"ל של ברייניז ב3.5 שנים האחרונות. נמצא איתנו גם דוב רוטשטיין, שהוא היזם שמאחורי החברה. בעצם מאחוריו נמצאת היזמית, ציפי רוטשטיין, שבגללה הכל התחיל, ותכף תשמעו את הסיפור.
אברי סיפר כמעט הכל, אבל אני אחזור על זה שוב בצורה טיפה שונה, עם קצת יותר נתונים. אז איך זה באמת התחיל? אתם רואים את התמונה העליונה כאן של הילדים המוצמדים לטלפונים, זו תמונה שאני מניח שכולכם מכירים. ציפי רוטשטיין, לפני שהיא יצאה לפנסיה, הייתה יועצת חינוכית, התמחתה בכישורי חיים. דוב, הייתה לו חברה קבלנית שעבדה בעיקר בתעשיות הביטחוניות, עם אלביט, רפאל, תעשייה אווירית. הוא ייצר חלקים להרבה מהדברים ששמעתי עליהם בשנתיים האחרונות של המלחמה. וציפי אמרה לו, שמע, דוב, יש בעיה חמורה עם הילדים ועם הטלפונים החכמים, שבמקום לייצר אינטראקציה, הם מייצרים הפרדה, בדידות, ויש לזה גם מחקרים בארצות הברית, זה יוצר גם בעיות של אלימות וכל מיני דברים אחרים, ובעיות קשב וריכוז. והיא אמרה לו, שמע, בוא נעשה משהו אחר, שמנצל באמת את הטכנולוגיה שכולם אוהבים, מסך מגע, צבעוניות, משחקיות, ונבנה פלטפורמה שמחברת את האנשים סביב פעילות משותפת. אז דוב התחיל את זה כמו סטארט-אפ אולד פשן בגראז' שלו, תוך כדי שהוא עדיין קבלן של תעשיות ביטחוניות, בנה כל מיני דגמים. לפני כמה שנים זה הבשיל למשהו שאפשר ללכת ולהציע את זה לשוק, ולהפתעתו היה לזה ביקוש, ושם פחות או יותר אני הצטרפתי. ובעצם יש כאן פתרון של שולחן חכם, מבוסס על מסך מגע משותף לכל המשתמשים, כמו שראיתם גם בסרטון. יש גם פטנט, כל הנושא של השילוב של האביזרים הפיזיים, של הכתיבה על השולחן, של הקלפים ששמים על שולחן דיגיטלי, ושיש אינטראקציה בין הדיגיטלי לפיזי. זה פטנט שרשמנו בארצות הברית ובישראל, אנחנו פנדינג באירופה, זאת אומרת בתהליך שנשלים אותו אם נראה שיש לזה ערך. אנחנו בשימוש כבר ביותר מ-200 מוסדות חינוך ורווחה בישראל. אבי אמר 20, זה קצת רחוק מהאמת, בירושלים מכרנו כבר יותר מ-100 יחידות. הם עשו איתנו, העירייה עשתה איתנו פיילוט ארוך בגני ילדים, ואחרי זה החליטה שהיא מכניסה את זה לכל גני ילדים, בינתיים קנו 100 יחידות שם, והפידבק מצוין. יש את זה גם בבתי ספר, בחינוך מיוחד, ולפני כחצי שנה התחלנו גם לשווק את זה לגיל השלישי, שזה גם כן קשור איכשהו למלחמה, כי במלחמה עבדנו עם הג'וינט, והם ביקשו שנעשה פעילות למבוגרים במלונות של מפונים, וראינו שזה ממש מצליח, זאת אומרת שיש חיבור, וזה לא הפתיע אותנו, כי אחת מהמייסדות בחברה היא פרופסור אריאלה לוינשטיין, היא כלת פרס ישראל, היא חוקרת זקנה באוניברסיטת חיפה, והיא אמרה לנו די בהתחלה, היא אמרה לנו, תרשמו, כל מה שאתם עושים לילדים מתאים מאוד למבוגרים, אולי בהתאמות קלות. זאת אומרת, הנושא של החברותא קודם כל, שלא להיות לבד, מאוד מתאים, אבל בנושא... סליחה? אם אפשר לשים במיוט בבקשה. כל נושא של קוגניציה, קואורדינציה, זיכרון, האזנה למוזיקה, הכל מתאים גם למבוגרים, ובאמת עשינו בתקופה האחרונה התאמות בשיתוף עם עמותה שנקראת מלבב, זאת עמותה בירושלים שיש לה 4 מרכזי יום, והיא מתמחה בעיקר בטיפול באנשים עם דמנציה ואלצהיימר, אבל גם יש לה מה שנקרא מבוגרים רגילים. הם שותפים, מה שנקרא design partner שלנו, יש להם מערכות שלנו, והם נותנים לנו פידבק, ועל סמך הפידבק הזה אנחנו מתאימים, עושים את ההתאמות לעולמות של הגיל השלישי. בעולמות של החינוך אנחנו בשיתוף פעולה עם אוניברסיטת בר אילן, עם פקולטה לחינוך בבר אילן, פרופסור מני יערי מלווה אותנו, עושה גם מחקר על השולחן שלנו וגם מלווה אותנו אקדמית. תוכלו לשאול שאלות דרך אגב בצ'אט ואנחנו נענה על כל השאלות בסוף. כשמדברים על סטארט-אפ טכנולוגי, בדרך כלל בא איזה טכנולוג, אומר, תשמעו, אני בעבודה שלי הקודמת התמודדתי עם איזושהי בעיה, והנה יש לה פתרון, בואו נקים סטארט-אפ בשביל הפתרון הזה. כאן, כשאנחנו מדברים על מערכת חינוך או מערכת של גיל שלישי, הבעיות יותר מורכבות, זה לא
צוואר בקבוק באיזושהי מערכת טכנולוגית, אלא בעיה מערכתית, אפשר לקרוא לזה. אז הכל התחיל באמת עם הנושא של הטכנולוגיה האישית מול הטכנולוגיה המחברת, אבל בעולמות של החינוך, אתם יודעים, יש מחסור במורים מנוסים, המחסור הזה מחמיר עם הגידול באוכלוסייה, עם העניין שהוראה לא קורצת לאנשים צעירים כל כך, ויש פחות ופחות מורים, וגם המגמה של לנסות להקטין את הכיתות גם מגדילה את העומס על המורים, כי יש יותר כיתות. יש פערים בין המרכז לפריפריה וחוסר בכלים שמתאימים, והלמידה באופן כללי היא חד-ממדית, היא לא מעוררת מוטיבציה או מעורבות של התלמידים. וכל הנושא שאברי הזהיר על המבחנים, אנחנו יכולים להציע לזה פתרון, שבעצם מחזיר את הקבוצה למרכז, מאפשר פעילות דינמית, חווייתית, שיתופית סביב מערכת משותפת. והפתרון שאנחנו עושים הוא הפלטפורמה, ה-Brain Station, תחנת המוח שלנו, שולחן ל4 משתמשים בו זמנית, פטנט רשום, מבוסס מגע, יש גם רמקולים או אוזניות לפי הצורך, מייצר חוויה רב-חושית, אפשר לקרוא לזה, תלת שפתית. המערכת כרגע היא בעברית, אנגלית וערבית, אבל אנחנו יכולים להתאים אותה לפי הצרכים של המדינות שאליהם למכור. אפשר למכור אותה גם במקומות שאין להם אינטרנט, כי הכל מותקן על המערכת. אנחנו מעדכנים, למי שיש אינטרנט, אנחנו מעדכנים כל הזמן את התכנים ואת התוכנה דרך האינטרנט, אבל הכוונה היא שזה לא שולחן של גלישה באינטרנט. יש כאלה, דרך אגב, אתם תראו, אם תחפשו, תמצאו שולחנות אינטרנט. טאבלט גדול, טאבלט אנדרואיד גדול, זה לא מה שאנחנו עושים. אנחנו יכולים למכור גם במקומות ללא אינטרנט, אנחנו יכולים למכור למקומות שאין הבנה או צוותים טכנולוגיים, ובגלל שכל התוכן מגיע על המערכת והיא לא מחשב לגלישה באינטרנט, אנחנו מוכרים דרך אגב גם לחרדים, לחב"ד, לבתי ספר של חב"ד בנתניה מכרנו, כי צוות החינוך שם יכול לראות את כל התכנים ולהגיד, אוקיי, יש כאן משהו שלא מתאים, תוציאו אותו, אבל כל השאר מתאים לי. וככה הם מקבלים מקצועות ליבה, דרך אגב, לחרדים, הם קונים בשמחה. ומבחינת השימוש, בכל מקום שאנחנו מגיעים, אנחנו רואים שהילדים, התלמידים, מתחברים לזה מיד, סביבה מוכרת, חווייתית, הם מאוד נהנים מהלימוד, זה מאוד שונה ממה שהם עושים כרגע. אז מה מייחד אותנו? דבר ראשון, הפטנט. הפטנט בעצם מייחד אותנו ברמה שהחוויה היא לא חוויה דיגיטלית בלבד, אנחנו מאפשרים כתיבה עם טוש, למשל, כמו שראיתם בסרטון. לא כותבים עם האצבע, כותבים עם טוש, יש תחושה אמיתית של חפץ מוחשי. יש לנו קלפים ובדידים וכל מיני דברים שעוזרים להמחשה של הלימוד. הלמידה הקבוצתית מיד מחברת. העניין הזה שהשולחן שטוח ולא רואים גב של מחשבים, כל אחד רואה את הגב של המחשבים של האחרים, מייצר שיחה, מייצר אינטראקציה, ורואים את זה באופן טבעי, ה-DNA של המערכת הזאת היא חיבור. אנחנו בתהליך של פיתוח כלים נוספים מעבר למה שציינתי, אחד מהם הוא כלי ליצירת תוכן עצמאי על ידי המשתמשים, User-Generated Content. אנחנו רוצים לתת למשתמש גמישות מרבית בהפעלה של המערכת, שלא יהיה תלוי בתכנים שאנחנו מפתחים עבורו. ודרך אגב, פיתחנו כבר המון תוכן, אבל בעיקר בעולמות גלובליים, אוניברסליים, מתמטיקה, גיאומטריה, שפות, מוזיקה, הרבה משחקים סביב התרגול של הדברים האלה. אנחנו לא רוצים להיכנס להיות יצרני תוכן, כי יש המון יצרני תוכן בעולם, והם רובם יותר טובים מאיתנו, ויש כבר המון תכנים, אז אנחנו רוצים, א', לתת למשתמש את הגמישות לפתח לבד תוכן, בעזרת כלי אינטואיטיבי, פשוט, בוחרים תבנית, בוחרים את התוכן, גוררים הכל פנימה, ודרך האתר שלנו זה עולה למערכת. אנחנו גם נעודד את היצרן תוכן הזה, את המורה או את המפעיל, לשתף את התוכן בקהילה שלנו, ואז כולם מרוויחים בעצם, כולם מייצרים תוכן, אבל משתפים אחד עם השני.
אנחנו באמצע תהליך של פיתוח יכולות של איסוף נתונים, שזה אפשרי בגלל שהמערכת היא דיגיטלית. בכניסה, כל תלמיד בעמדה שלו יכול לעשות מעין לוגין, הוא נכנס למקום שהוא בוחר, רואה את התמונה שלו, את השם שלו, ומאותו רגע המערכת יודעת מי יושב בעמדה ואוספת עליו נתונים. פתר נכון, לא נכון, לקח לו X שניות לפתור את התרגיל, נכשל, וגם משווה לאחרים, באיזה מהירות אחרים עשו את זה. וככה המורה די מהר, תחשבו על כיתה של 30-35 תלמידים, למורה בודד קשה מאוד ללמוד את היכולות של כל תלמיד שלו, את החולשות של התלמיד שלו, לחשוב איפה אפשר לעזור לו. במערכת כזאת, די מהר, אחרי שבוע-שבועיים כבר יש לו תמונה, נותנת לו כיוון שהתלמיד הזה מתקשה במתמטיקה ומצוין בשפות, ולהפך, ובשלב הבא המערכת גם תפיק המלצות מותאמות אישית ותייצר את ההמלצות. זאת אומרת שלומדים חיבור עד 10 למשל, בכיתה א' או ב', התלמיד שמתקשה יקבל תרגילים מעט יותר קלים כדי שלא ייכשל כל הזמן ויחווה גם הצלחה, והתלמיד שדי מהר משתעמם יקבל אתגרים קצת יותר קשים כדי שלא ישתעמם. זה פחות או יותר הגביע הקדוש של החינוך היום, מנסים לעשות את מה שנקרא פרסונליזציה של החינוך. המערכת היא מתאימה, כמו שאמרתי, גם לילדים, גם לבתי ספר, לחינוך מיוחד היא מצוינת, לגיל השלישי אנחנו רואים הצלחה גדולה בכל מקום שאנחנו שמים את זה. יש לנו עברית, אנגלית, ערבית, ואנחנו נוסיף שפות לפי הצורך. מה שעוד מיוחד, שמאוד ייחודי לחברה שלנו ושונה מחברות אחרות, זה שאנחנו בעצם פונים לשני שווקים עצומים, שוק החינוך, ה-Education Technology, ושוק הגיל השלישי, ה-Age Tech. שניהם שווקים שצומחים, תראו את המספרים כאן למטה, היקף השוק של ה-Education Technology הוא כ-$190 מיליארד ב-2025, עם שיעור צמיחה, הערכה של האנליסטים שהשיעור צמיחה הוא עצום, של 10-16% לשנה עד 2030, ושוק ה-H-Tech לא מפגר הרבה מאחורי זה, עם $165 מיליארד ב-25, וצמיחה מואצת, ואם אתם מכירים, מדינות המערב מזדקנות. מזדקנות, תוחלת החיים עולה, יש גם פחות ופחות ילודה. מדינה כמו יפן, כבר 28% מהאוכלוסייה היא מעל גיל 65, מדינות המערב זה בין 20-22% באירופה ובארצות הברית. זאת אומרת, יש המון המון אנשים בגיל השלישי, ולפחות חלקם יש להם גם הרבה כסף שהם ירצו להשתמש במערכות כאלה, או הם הולכים למוסדות שרוצים להשקיע בלקוחות שלהם. אנחנו התחלנו לאט כמו סטארט-אפ, בנינו מערכת, הצבנו אותה, פיתחנו את התוכנות ועשינו כל מיני ניסיונות, אבל לפני שנה וחצי בערך, במרץ 24, התחלנו לצאת, ומאז כבר יש לנו כ-200 יחידות מותקנות. תחשבו שזו תקופה של א', מלחמה, ב', אנחנו בלי הרבה משאבים, משווקים את המערכת פחות או יותר מפה לאוזן, מרימים טלפון למחלקות חינוך או לבתי אבות, אבל בלי אנשי מכירות ובלי פרסום. ירושלים ונתניה עשו בחינת שוק מקיפה ונתנו לנו אישור ספק יחיד זה מכרזים די גדולים, זה מכירות של ירושלים זה מעל $1,000,000 עסקה, העסקה הראשונה. זה דורש או לצאת למכרז או להוציא ספק יחיד, וזה מה שקיבלנו בירושלים ונתניה. נרשמנו, קיבלנו את אישור משרד החינוך לרישום במערכת גפן, שזה הגמישות פדגוגית ניהולית. זה תקציב שנותנים למנהלים ישירות, והם יכולים לקנות מערכות שנמצאות בגפן, מערכות או שירותים שנמצאים בגפן, אנחנו בתוך המערכת הזאת. הופענו בתערוכה אחת בגני התערוכה, ומאז התחלנו לקבל גם הזמנות בלי לעשות שיווק אישי,
כמו שציינתי, יש לנו שיתופי פעולה עם ארגונים אקדמיים לגיל השלישי, אוניברסיטת בר אילן, מלבב זה בהובלה של דוקטור זאב פרידמן שעובד איתנו צמוד. מבחינת תחרות, יש כל מיני מערכות. אתמול אם מישהו ראה ערוץ 13, הייתה שם מערכת של משקף וירטואלי כזה, יש מערכת של מקרן תקרתי, כל מיני מערכות שהן יוצרות איזושהי אינטראקציה דיגיטלית עם המשתמשים. כמו שרואים כאן בטבלה, ניסיתי לעשות השוואה קצת יותר מעמיקה. אז כל הקטע של אינטראקציה חברתית, מה שנקרא לימוד בחברותא של 2 או 4, אנחנו מביאים את זה בצורה אורגנית. יש פתרונות חלקיים אחרים. שילוב של עצמים מוחשיים ודיגיטליים, כמובן זה פטנט ייחודי לנו. פיתוח מיומנות ועבודת צוות, אנחנו נותנים על זה דגש. גפן, יש עוד כמובן מערכות שנותנות את זה, אבל אנחנו שם. ממשק רב-לשוני, והגמישות הזאת היא יצירת תוכן עצמאי, שתאפשר לכל אחד לייצר איזה שיעור שהוא רוצה על המערכת. עד היום שיווקנו רק בישראל. התחלנו רגע לפני המלחמה ניסיונות לשווק בחו"ל, היינו בתערוכה במפרץ הפרסי, הייתה לנו כבר הזמנה כמעט חתומה מאחת ממדינות המפרץ שנעצרה ברגע שפרצה המלחמה. היינו גם בסינגפור, כי הערכנו שזה יכול להיות איזשהו גשר למזרח הרחוק. הבנו שהיינו שם מוקדם מדי, היינו שם לפני 2 ועצרנו את זה כדי לא לבזבז משאבים, בידיעה שאנחנו עוד לא יכולים לשווק את המערכת, אבל מאז התקדמנו מאוד. והיינו בקשרים עם כמה מדינות באפריקה, כי אנחנו חושבים שגם אפריקה יכול להיות שוק ממש מתאים. שוב, בגלל תשתיות אולי נחותות, בגלל חוסר במורים מנוסים, זה יכול לסגור את הפער בקהילות האלה. אבל באופן כללי, השאיפה שלנו היא להשתמש במפיצים, מפיצים בינלאומיים. אנחנו לא רוצים לעבור בית ספר או מוסד, אלא למצוא, ואנחנו בקשרים עם כמה מהם, מפיצים בינלאומיים שמכסים אזורים, למשל בארצות הברית, ודרכם להחדיר את המערכת. אנחנו רוצים במקביל, רק בגלל שאנחנו ישראלים ויהודים, לעשות את זה גם דרך קהילות יהודיות, חב"ד, או רשתות חינוך פרטיות. מבחינת מודל עסקי, יש לנו מודל שמבטיח הכנסה חוזרת מלקוח. זאת אומרת, אנחנו רוכשים לקוח, מוכרים לו באופן חד פעמי את הפלטפורמה, זה כולל רישיון תוכנה ואחריות לשנה, אבל מהשנה השנייה אנחנו גובים רישיון שימוש בתכנים, בעדכונים ובתמיכה מרחוק. זה מודל של Software as a Service שלא מחייב אותנו להגיע לאתר של הלקוח, ואנחנו תומכים בו דרך האינטרנט. הוא מתחבר לאינטרנט, מקבל עדכוני תוכנה, מקבל עדכוני תכנים, יש תמיכה טלפונית, יש תמיכה בוואטסאפ, ואנחנו לומדים גם מהניסיון של התמיכה בכמות ההולכת וגדלה של לקוחות שיש לנו בארץ. אז המודל הזה בעצם מבטיח שהמחירה החד פעמית היא עם רווח, אנחנו מוכרים את המערכת בפי 4 בערך מהעלות שלה, והתשלום השנתי הוא תשלום של כמה אלפי שקלים לכל מערכת, כדי לקבל את הרישיון השנתי. זה מקובל בשוק שלנו, יש הרבה חברות שעושות ככה, ואנחנו רוצים להבטיח שיהיה המשכיות לזרם הכנסות מכל לקוח. בנוסף, אנחנו מתכננים להוסיף שירותי פרימיום שיהיו מעבר לשירות הראשוני, הדרכות, התאמות, כל מיני דברים מקומיים שאנחנו נעשה פרויקטים למי שירצה. אנחנו יכולים לצאת די מהר עם גרסה לשוק הביתי, אבל בגלל שזה מה שנקרא business consumer, ואנחנו בעולמות ה-business to business, אנחנו לא רוצים לגעת בזה כרגע, זה עולם שיווק ותמיכה אחר, אז אנחנו מחכים עם זה, אבל זה עוד מקום שאפשר להגדיל הכנסות. אנחנו בתהליך של תחילת שיתופי פעולה עם יצרני תוכן,
שאנחנו מאמינים שא' זה יעשיר את החוויה ויעשיר את המערכת, וגם דרך יצרני תוכן יכול להיות שיגיעו גם לקוחות, והכלי ליצירת תוכן עצמאי גם כן יעשיר את התוכן וירחיב את הלקוחות שלנו. הצוות, אני קצת צמצמתי כדי לא להראות לכם את כולם, אבל בעיקרון, אני מגיע עם ניסיון של מעל 30 שנה בניהול בחברות הייטק, הייתי הרבה שנים בקומברס בשנות ה-90 ותחילת שנות ה-2000, אחרי זה כיהנתי בכל מיני תפקידים בחברות סטארט-אפ, וב10 שנים האחרונות עבדתי באמדוק, אבל שוב ניהלתי יחידה עסקית קטנה שהייתה מבוססת על רכישה של סטארט-אפ. אז אני מכיר עבודה בקורפורט, אבל מכיר מאוד עבודות בסטארט-אפ ופיתוח גם של מוצר וגם של שוק. דוב, כפי שאמרתי, היה יזם ובעל רקע בתעשיות הביטחוניות, מנהל תוכניות באלביט, ומאז הוא היה קבלן עצמאי של התעשיות. ויחד עם ציפי, בסביבות 2018, הם הקימו את החברה, כמו שסיפרתי בתחילת הערב. מוקדם בתהליך הצטרף דרור אלוני, הוא איש חינוך ותיק, היה מנהל הגימנסיה הרצליה בתל אביב, סיים עכשיו, לפני כמה חודשים, תפקיד של מנכ"ל מדרשת שדה בוקר. הוא הצטרף מוקדם לצוות המייסדים, עזר לנו מאוד בהתחלה, גם בפיתוח המוצר וגם במכירות ראשוניות ופיילוטים, וגם הביא את פרופסור הילה לוינשטיין, שכאמור חיברה אותנו לעולמות הגיל השלישי. לא עשינו הרבה בהתחלה, אבל אנחנו ממש בתוך זה עכשיו. מני יערי הצטרף אלינו בשנה האחרונה, הפקולטה לחינוך באוניברסיטת בר אילן, מפתח איתנו תכנים, מפתח איתנו מחקר על המערכת, ודוקטור זאב פרידמן הוא ממכון מלבב, מעולמות הגיל השלישי. אנחנו מגייסים כסף, כמו שאבי אמר, אנחנו לא צריכים המון כסף כי יש מוצר, אבל אנחנו רוצים כסף שיעזור להאיץ את התמיכה, בעיקר להאיץ את הפיתוח של הכלים החדשים, ולעזור לנו לצאת לחו"ל. אנחנו מאמינים ששני הדברים האלה יאיצו גם את קצב המחירות, שעכשיו הוא יפה, אבל בשוק מוגבל כמו ישראל, ברגע שנצא לשווקים גדולים יותר, זה יכול להיות גם הזמנות הרבה יותר גדולות. אנחנו רוצים בנוסף להוזיל את עלויות המוצר. כרגע אמרתי שאנחנו מוכרים כמעט בפי 4 את המוצר מהעלות שלו. הכסף יאפשר לנו לעבור לשיטות ייצור זולות יותר, ואז נוזיל גם את העלות של המוצר. לטווח היותר רחוק, לייצר גרסה לשוק הביתי ובעצם לפתוח שוק חדש למוצר שלנו. בכל גן ילדים או בית ספר שביקרנו והתקנו מערכת, התחלנו לקבל טלפונים מהורים שרוצים מערכת כזאת הביתה. כרגע אנחנו לא עושים את זה. ואנחנו רוצים לעשות שיתופי פעולה עם גופים אסטרטגיים גם בארץ וגם בעולם, שוב, כדי להגדיל את המחירות. אז למה עכשיו? כי אנחנו מרגישים שאנחנו מוכנים. אנחנו מוכרים בארץ, משפרים את המוצר, הרבה פידבקים מהשטח, בעיקר טובים, שעוזרים לנו לשפר אותו אפילו יותר. יש לנו קהל יעד רחב, מגן עד גיל שלישי, ובאמצע בתי ספר וחינוך מיוחד, ואנחנו מרגישים שיש פתרון טוב. לפי התגובות מהשטח, יש לנו מוצר, עובד, מוכיח את עצמו, תגובות מצוינות מהשטח, עם צמיחה אורגנית, אבל אנחנו רוצים להאיץ אותה, גם ב-Education Technology וגם ב-Age Tech. איזשהו ציטוט של דרור, שאני אקריא אותו: במהלך שנותיי הרבות במערכת החינוך, ראיתי אין ספור פתרונות טכנולוגיים, אבל ברייניז, והשולחן החכם של ברייניז, הוא מהבודדים שמצליחים לחבר בין טכנולוגיה, אנושיות ומשמעות. זו לא רק כלי לימודי, זו תשתית פדגוגית חדשה שיכולה לשנות את פני החינוך. אנחנו מאוד מאמינים בזה, אנחנו עובדים קשה כדי שזה יקרה, ואנחנו מזמינים אתכם להצטרף אלינו למסע. כמו שאברי אמר, גם השקעה קטנה תעזור, ואני מקווה שגם תניב פירות בחזרה. יש לנו מוצר מוכח, משתמשים אמיתיים, תוצאות טובות בשטח, טכנולוגיה ייחודית,
פוטנציאל שוק גדול, צוות חזק, כולל תמיכה פדגוגית, אקדמית, והתחלנו חזק ואנחנו רוצים רק להגביר את הקצב. אז תודה רבה. תודה רבה. היו לא מעט שאלות, וגם היו חבר'ה שנתקלו בקשיים, זאת אומרת, תשאלו בפרייבט צ'אט ואני מקבל את זה, ואני עכשיו אקריא, גם תכלס יפתח ענית על לא מעט דברים, אז כל מי שמרגיש שלא עניתי לו מספיק טוב על השאלה, או שלא שאלתי את השאלה שלו, אתם מוזמנים להיכנס ללינק, וגם לרשום ברייניז, כאילו להיכנס לאתר PeopleBiz ולחפש את ברייניז, ובעצם להשאיר פרטים דרך הקמפיין, אנחנו חוזרים אליכם ולחבר אתכם ליזמים. טוב, שאלה ראשונה ששאלו, מתי ואיך ניתן לצפות החזר על ההשקעה? כאילו שמתי היום 5,000 ש"ח, כמה אני צפוי להרוויח, מתי אני צפוי להרוויח? אז יפתח, אתה יכול להתייחס לזה, אבל בעדינות, כי כמה אני צפוי להרוויח זה שאלת השאלות. תראה, אנחנו בשוק, בכל מקרה השקעה כזאת זה השקעה של הון סיכון, אז צריכים לקחת את זה בחשבון. אבל אני יכול לדבר על העולמות שלנו, בעיקר על עולמות החינוך. אין חברה טכנולוגית אחת גדולה ששולטת בשוק. יש כמה חברות בינוניות והרבה הרבה חברות קטנות, והגידול של החברות הקטנות והבינוניות הוא דרך קונסולידציה, דרך רכישה מלאה או רכישה חלקית, מרג'ינג עם חברה אחרת. זאת הדרך הכי מהירה לדעתי שתביא איזשהו מימוש להשקעה שלכם. זאת אומרת, אם כל חברה כמעט יותר גדולה מאיתנו, תרכוש אותנו או תעשה איתנו איזשהו מרג', זה יהיה כרוך גם בחילופי מניות, ופתאום יהיה כאן משהו שנסחר גם בבורסה, ויהיה אפשר לממש. האפשרות השנייה היא שבקצב הגידול הזה, תוך כמה שנים נוכל להיות במצב שאנחנו יכולים להנפיק את עצמנו בבורסה, ושוב, הנפקה תהפוך את החברה לציבורית, והמניות יהיו נזילות. מקווה שעניתי על השאלה. זה הכיוון שאנחנו שואפים אליו. זה מתקשר לשאלה שאולי דוב יוכל לענות לגבי החזון של החברה. שאלו כאן, כאילו, מה החזון שלכם לכיתה חכמה בעצם? דוב, אתה איתנו? כן, כן. כן, אני איתכם. הכיתה החכמה בעצם מאגדת את כל התכונות הטובות שדיברנו על עכשיו ושמעתם על המערכת, ונותנת יתרון משמעותי למצב החינוך כיום. כפי שאברי הזכיר, הכיתה לא השתנתה מעל 100 שנה. אותם שולחנות לזוג, שולחנות עץ, ציפוי פורמייקה במקרה הטוב. אנחנו כאן מביאים משהו חדש. אנחנו כאן מביאים את השולחן שרץ בשטח, שהוא מיועד לארבעה. הכיתה תהיה מבוססת רק מהשולחנות האלו. ניתן דוגמה של שיעור. המורה מתחיל את השיעור, נניח זוויות, על הצג, מסביר לכולם מה המשמעות. התלמידים חוזרים על הלימוד שוב ביחד כארבעה, שיש תמיד את העזרה ההדדית וילד מוביל, ואז הסיכוי שיבינו מתגבר. ואחרי כן יש תרגול, ואחרי כן משחוק. כלומר, אנחנו מכל הנקודות טוחנים אותם להבנת הנושא הנלמד. במקביל, כל הפעילויות שלהם נרשמות. כלומר, המורה יודע בריל טיים איזה ילד מתקשה, איזה ילד לא מתקשה, והוא יכול להתמקד בילדים שהילדים האחרים בקבוצה לא יכולים לעזור להם, מקרה חריג, קשה ביותר, ובעצם הזמן שלו פנוי הרבה הרבה יותר להוראה. בנוסף לזה, יש כאן עוד היבט, הבירוקרטיה יורדת ממנו, מבחנים, דוחות להנהלה למעלה. כל הדברים האלו יעשו כמעט באופן אוטומטי מלא. כלומר, המורה נשאר נטו בחינוך, וכולם נרוויח מזה. אוקיי, בסדר גמור. שאלו פה כמה שאלות שאני יכול לענות. שאלו האם משקיע מסכן יותר מגובה ההשקעה? אז התשובה היא לא. זאת אומרת, הם מסכנים עד מלוא ההשקעה, אבל לא מעבר לזה. איך מפסידים? החברה פושטת רגל, אז הם מפסידים, כן. שאלו כאן שאלה על AI, אתם עניתם תכלס על AI, אבל באמת מישהו אומר, שמעו, אתם התחלתם לפני כמה שנים, יש פריצת דרך ב-AI, איך אתם רואים בעצם את הפריצה הזאת משתלבת עם השאיפות של החברה, עם התוכנה? אז אני אענה על זה. אני מצטער שאני לא רואה אתכם, אז זה קשה קצת לדבר ככה, אבל באמת הייתה פריצת דרך גדולה בכמה שנים האחרונות ב-AI, אז זה גם בעולמות של פיתוח תוכנה. אנחנו משתמשים בזה לאט בזהירות, אבל זה מאיץ את הקצב של הפיתוח ומוזיל את הפיתוח.
וזה קורה לכל החברות טכנולוגיה בארץ ובעולם. הדבר השני, היו כמה דברים שהם היו אתגרים מאוד מאוד גדולים בתחום הזה של החינוך, כמו למשל הנושא של הפרסונליזציה. אה, עם AI ובינה מלאכותית, אנחנו יכולים, להערכתנו, להגיע לתוצאות הרבה יותר טובות של התאמה אישית. זאת אומרת, על סמך הנתונים, הבסיס הוא הנתונים. זאת אומרת, חייבים נתונים, וחייבים נתונים אה, עשירים מספיק כדי לנתח יכולות של תלמיד, וזה כולל איזה שאלה ענית נכון, לא נכון, כמה זמן זה לקח, כמה פעמים טעית, כמה פעמים ניסית, איך אתה בהשוואה לאחרים, ועוד הרבה דברים שאפשר ללמוד על התלמיד ממה שהוא עושה תוך כדי הפעולה. השילוב של הפטנט ישלב גם מצלמה מתחת למסך, שתאפשר לנו עוד יותר הבנה, והיום אפשר לזהות לאן בן אדם מסתכל, ועל מה הוא מתרכז, וכל מיני דברים ששוב, לא היה את זה לפני כמה שנים, אבל היום יש הרבה חברות שעושות דברים כאלה. כך שאנחנו גם יכולים להאיץ את קצב, ואנחנו כבר בתהליך להאיץ את קצב הפיתוח ולהוזיל אותו, וגם לפתח דברים שעד לפני כמה שנים נחשבו מאוד מאוד מסובכים לפיתוח. אוקיי, שאלו איפה אפשר לראות את המוצרים פיזית, אז אני מציע שכל מי שרוצה לראות, אז לפנות אליי בפרטי או דרך שיגיד, הקמפיין, אני נעשה מפנה שיחה ונחבר אתכם ליזמים בעצם, אז נראה איפה אתם גרים, בהתאם לזה נראה אם אפשר לשדך איזושהי היכרות. לגבי כן, מחיר של יחידה, אני מניח שזה משתנה, אתם רוצים לתת איזשהו כן, יש הסבר? מחיר מדורג, זאת אומרת, מי שקונה יחידה אחת משלם כ-4,000 דולר, אמרתי שזו המכירה החד פעמית, ואחר כך את הרישיון בשנה השנייה. מי שקונה כמו ירושלים 100 פלוס יחידות, משלם כבר מחיר מוזל, שיותר קרוב ל-3,200 דולר, אני חושב. יש כמה מדרגות, 3,000 עדיין זה המחיר הכי זול, 4,000 זה המחיר הגבוה. שאלו עוד שאלה שאני אענה, כיצד מתבצע תהליך ההשקעה? אז גם שלחתי לינק וגם אפשר להיכנס לאתר של PeopleBiz. בעצם בסוף תהליך ההשקעה שנרשמים להשקעה, עושים את זה או בהעברה בנקאית או באשראי, לאחר מכן מקבלים קבלה, ואז בסוף הגיוס גם תקבלו תעודת מניה. כל הנושא של שווי החברה, הכל מופיע בעמוד הגיוס. שאלו פה גם איך הגעתם לשווי הזה, אז אני לא רוצה להגיד כאן את השווי, זה מופיע בעמוד הגיוס. אם מישהו ירצה הסבר לאיך החברה מתומחרת בשווי כזה, אז אנחנו נחבר ליזמים ונענה וכל מה שצריך, אז גם את זה קחו בחשבון. זה נעשה על ידי אה, חברה חיצונית, דרך אגב, זה לא שאנחנו עושים את זה. אוקיי. החישוב של השווי נעשה על ידי חברה חיצונית, התייחסה להכנסות שלנו, לגודל השוק ולדברים אחרים, ועשתה את זה בלעדינו, זאת אומרת, לא תלויה בנו. אני חושב שדי עניתי על הכל, או חלק באמת, כאילו עניתם תוך כדי הקמפיין, תוך כדי המצגת. שאלו אם המוצר מחובר לחשמל או ניתן, אני מניח שמחובר לחשמל. מחובר החשמל לאפריקה, יש לנו פתרונות גם שמבוססים על עמוד סולארי, זאת אומרת, למקומות כאלה. דרך אגב, אפריקה מרושתת ברשת לוויינים הזאת של אילון מאסק, אז אין בעיה של אינטרנט, אבל שוב, אם אין אינטרנט, אנחנו גם יכולים לתמוך. עמידות של המוצר לוונדליזם, נפילות, המוצר, שוב, נמכר כבר שנה וחצי, המוצר האחרון הזה שפיתחנו. דוב מגיע מעולמות של דיפנס, של תעשייה ביטחונית. לשמחתי או לצערי הוא בונה את המוצר באיכות של מוצר דיפנס. הזכוכית היא מחוסמת, המערכת מוגנת מים ולחות וכל מה שצריך. בשנתיים בערך שהמערכת בחוץ, אין שום תקלת חומרה. כמובן שיש לפעמים בעיות של תוכנה שאנחנו מתקנים. כל ה-200, נכון? כתבתם שיש 200 שולחנות כבר כן, אצל לקוחות. אין כן. תקלות? זאת אומרת, אין צוות טכני שמטפל שתיים כולל בתקלות? הרכיבים הראשונים שדוב מכר מהדגם הקודם, בכולם יכול להיות שהיה איזה רכיב אחד ברמקול שהתקלקל, אבל אין תקלות. בעיקרון זאת אין אומרת, אין היום תקלות. צוות טכני שרץ ומתקן בין לא, יש צוות טכני בכוננות, אוקיי? אבל ברוך השם כל התקלות הן תקלות תוכנה שאתה לומד וזה ומתקן מרחוק או
שיהיה אינטרנט לכל הנקודות, הם יוכלו דרך האינטרנט. מי שיש לו אינטרנט יוכל דרך האינטרנט. כן. בסדר גמור. מה עוד יש לי פה? יש פה עוד שאלות, אבל כמו שאמרתי, יש דברים שאנחנו נתייחס באחד על אחד. אה, סך הכל היה מקיף מאוד. חבר'ה, תודה רבה לכם. אנחנו נסיים כאן. אני אמרתי שוב, אפשר להיכנס לאתר PeopleBiz ודרכו לחפש את ברייניז ולהיכנס להשקעה. צירפתי גם לינק כאן לכולם בצ'אט שפתוח לכולם, בעצם חסום לכם להודות, אבל פתוח לכולם. וכן, יש עוד 18 ימים אחרונים כרגע להשקעה, אז קחו את זה בחשבון. זהו, תודה רבה.